שלום צופים יקרים וברוכים הבאים שוב לתוכניתנו ניגון הבריאה. שמחתי באומרים לי בית השם נלך. רבות דובר על בית המקדש, המקום הכי קדוש בעולם. וגם אנחנו נדבר על זה היום. שלום לך כבוד הרב זמיר כהן. שלום וברכה. כבוד הרב גם כתב בספרו המהפך על בניין בית המקדש וירושלים. השאלה היא, מדוע הקדוש ברוך הוא צריך בית? האם יש משמעות לחלקת אדמה זו? בהקשר לזה, נדון היום בנושא מעניין ומיוחד. האם קיימת תולעת לייזר? ואיך זה קשור לירושלים? בעניין לא פחות חשוב, יכול להיות שהעלבנו לאחרונה את הציץ הביתי שלנו? נשמע משונה, אה? תכף נבדוק. ירושלים בשבילי זו העיר הכי מדהימה בעולם. אני, תודה לאל, יוצא להסתובב המון, ותודה, ערים שכולם מתרשמים מאוד, פריס, רומא, באמת יפות, אין מה לדבר, אבל באף עיר בעולם, כולל בערים מופלאות במזרח, לא נמצא אותו אלמנט שאני לא יודע איך להסביר אותו, או איך לגעת בו, שקיים בירושלים. את השירים הראשונים באלבום שלי, כתבתי בירושלים כשהייתי תלמיד באוניברסיטה, ואני זוכר שאחרי שיצא, זה שיר שנקרא כל מהשמיים, אחרי שיצא הטקסט וקראתי אותו בהתחלה, לא הבנתי שהוא מחובר אליי עדיין. כי אני בסך הכל רק השתחרתי מהצבא, ועדיין לא דיברתי במושגים רוחניים כל כך, וזה כאילו משהו אחר. יש בעיר הזו משהו שלא ניתן להסברה, יש אנשים שקוראו לזה סינדרום ירושלים, יש אנשים שזה הרבה מאוד שמות. מה יש בירושלים, כבוד הרב? למעשה יש שחושבים שמדובר רק בעניין היסטורי-פסיכולוגי שהשפיע על אנשים, אבל האמת היא הרבה יותר עמוקה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב שאבן השתייה שממנה נשתת כל העולם, כלומר הנקודה המרכזית שממנה התפתח כל כדור הארץ, זוהי בעצם אבן השתייה שבירושלים. יתרה מכך, כשיעקב אבינו חלם את חלומו המפורסם, והוא קם ואומר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. חכמי הקבלה כותבים שהדברים כפשוטם. כשיש קירות של בית, אתה לא יכול להיכנס דרך הקיר, אתה צריך להגיע לפתח, לשער. השער של כל הבריאה כלפי העולמות העליונים נמצא בירושלים. לכן כתוב, והתפללו אליך דרך ארצם. אם היו לנו עיניים רוחניות שקולטות גלי קול, היינו רואים שגלי הקול של התפילות מכל העולם מתרכזים בירושלים, ומשם דרך השער עולים למעלה. כך גם השפע שיורד לעולם, יורד דרך ירושלים לכל כדור הארץ, לכל העולם. אז מדובר בשער השמיים. וזה אנחנו מרגישים, כשאנחנו עולים לעיר הזו, אנחנו מצליחים להרגיש את... כולנו נשמות, כל אדם הוא נשמה. יש אנשים שחסמו את עצמם בקליפות, מה שנקרא, בלשון המקובלים. והקליפות האלה חוצצות בפני הרגישות הרוחנית, כלומר, יש את המקלט, אבל הוא לא קולט, כי יש מה שאותם אותו. אבל ככל שאדם עם רגישות רוחנית יותר גבוהה, כך הוא מרגיש באמת בירושלים, בפרט בכותל המערבי, ששכינה לא זזה משם. הרי יש מבנים מרשימים בעולם הרבה יותר מהכותל המערבי, וקדומים לא פחות. אנשים מגיעים, יכולים לראות את מה שנשאר משבט המאיה או מאחרים, ומתפעלים מהעוצמה. אבל אין את הרגש הרוחני הזה שחווים בירושלים, דווקא שם, ליד מקום מקדש. זה רגש רוחני שנכנס לתוך חומר? הרי מקום זה מקום. זה חומר, זו אדמה. איך רוח יכולה להיכנס לתוך חומר, לתוך אדמה? יש פסוק מפורסם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר, כשאתם עושים את... לא שאני צריך את הבית הזה, הרי מלוא כל הארץ כבודו, אבל כשהאדם מיוזמתו מכין לכבוד המלך חדר מיוחד, בית אכסניה, ארמון פאר, אז כשהמלך מגיע, הוא משרה את שכינתו במקום הזה. כלומר, כשהאדם פותח את ליבו לקבל את האלוקים, האלוקים נמצא שם. אומרים ששאלו את האדמו"ר מקוץ, כשהיה ילד, איפה האלוקים נמצא? ציפו שהוא יענה בכל מקום, מלוא כל הארץ כבודו. תשובתו הייתה בכל מקום שנותנים לו להיכנס. כן, צריך לתת לו להיכנס. וכשעושים את המשכן, כשהאדם נותן מממונו, מהונו, מתרחתו, בונים את בית המקדש שבירושלים במקום הזה, אז אכן החומר עצמו מקבל את אותה הערה רוחנית. אבל אם הוא קיים בכל אחד מאיתנו ובכל מקום, למה הוא צריך בית? זאת אומרת, בית זה משהו מאוד אנושי. ראשית, כל המבנה של בית המקדש והמשכן בנוי על פי סודות שגם במדרשים וגם בספרי קבלה מאוד מרחיבים בהם, אפילו המידות של הארון, המיקום של כל דבר,
המבנה של בית המקדש מקביל מאוד לגוף האדם, כשגוף האדם מקביל לנשמה, והנשמה מקבילה לעולמות רוחניים עליונים. כפי שאצלנו יש עיכול בקיבה, אז בבית המקדש היה מזבח שמעכל. לנו בגוף יש עיניים שרואות, בית המקדש מנורת הזהב. כל פרט ופרט שיש באדם, בבריאה, יש גם בבית המקדש. אז נכון שאלוקים לא צריך את הבית הזה. אבל מבחינתנו, כשאנחנו בונים על פי מבנה רוחני שהודרכנו את החלק החומרי, אנחנו יוצרים בית קיבול לאותה השראת שכינה, כשם שהנשמה מתמזגת בתוך הגוף בהתאם למבנה של הגוף. אז בוא נשיר לאחת והיחידה בירושלים, שיר המעלות לדוד. שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי בית השם מלך, עומדות היו רגלנו בשעריך. ירושלים, ירושלים, ועכשיו נמשיך בסדרת השאלות המסקרנות, כפי שהרב התייחס בסדרת ספריו, המהפך. מהי תולעת לייזר? מה תפקידה בעולם? לייזר? זה מה שאנחנו מכירים? למעשה כך, כשבעבר למדו את דברי חז"ל בתלמוד, שהייתה תולעת מסוימת ששלמה המלך השתמש בה לביקוע אבני המקדש, וזוהי אותה תולעת שמשה רבנו כבר לפני כן השתמש בה כדי לחקוק באבני החושן, בכל אבן היה חקוק שמות השבטים,
ראובן, שמעון, לוי, יהודה, ב-12 אבני החושן. זה רגע שנכנס לזה, תולעת ממש, גודל של תולעת, זה לא איזה, זה לא תולעת שלא נראית כמו תולעת, היא נראית כמו תולעת שאנחנו מכירים. תולעת לכל דבר, כן. תולעת חמיר. היא חיה, היא חיה ביבשה, ביה. אולי אקריא לך את לשון חז"ל, הבאתי כאן ב... על הפסוק כתוב, והבית ביבנותו, ומקבות והגרזן, כל כלי ברזל לא נשמע בבית ביבנותו. כך כתוב בפסוק. בתלמוד כתוב ששלמה המלך שאל את חכמי התורה כיצד אעשה, איך אסתדר בצורה כזו בלי להשמיע כלי ברזל, הברזל הרי הורג ולא מתאים לבית המקדש. אמרו לו, יש תולעת שמיר שהביא משה לאבני האפוד. נתאר כעת את התיאור שמופיע בדברי חז"ל במה שנוגע לתולעת. אבנים הללו, אין כותבין אותן בדיו, כלומר אבני החושן, משום שנאמר פיתוחי חותן, צריך להיות חקוק בתוך האבן. ואין מסרטין עליהם באזמל, משום שנאמר במילואותם. אם אתה לוקח אזמל ונוקש, אתה בעצם מוריד חלקים מתוך האבן, והאבן צריכה להישאר מלאה, שלמה. אלא כותב עליהן בדיו, כלומר מסמן בדיו לסימן, ומראה להן שמיר מבחוץ, מאוד מעניין, מראה להן שמיר מבחוץ, כלומר, הוא לא מניח את השמיר על האבן, אלא מראה, מחזיק ממול, והן נבקעות מעליהן, כי תאנה זו שנבקעת בימות החמה ואינה חסרה כלום. כמו שתאנה מתבקעת, היא נפתחת, לא נחסר ממנה שום דבר, היא רק נבקעה. ככה השמיר, התולעת הזו, מראה להן שמיר מבחוץ, בהתאם לצורת האותיות המניע את השמיר, והן נבקעות מעליהן. כלומר, חז"ל מדברים כאן בפירוש על סוג של קרינה, אין הכוונה לקרינת לייזר שאנחנו כן. מכירים ממש, אבל בהחלט מדובר בקרינה. גם התיאור של, של אותו יצור, כפי שאלת, חז"ל אומרים כך, משחרב בית המקדש בטל שמיר. כלומר, נעלם. היא לא קיימת היום. אולי נעלם לחלוטין, אולי באמת נכחדה. מה טיבו של שמיר זה? בריאה הייתה מששת ימי בראשית, משנותנים אותו על גבי אבנים, על גבי קורות, מתפתחות לפניו כלוחי פנקס. ולא עוד, אלא כשנותנים אותו על גבי ברזל, הוא בוקע ויורד מלפניו, ואין כל דבר יכול לעמוד בו. כיצד עושים לו? כלומר, כדי לשמר אותו, להעביר אותו ממקום למקום, הרי בכל מקום, הכל יבקע. כורחין אותו במוחין של צמר, ונותנים אותו לתוך כלי של אופרת מלא סובין של שעורים. מעניין שהאופרת ידועה היום כחסינה בפני קרינות מסוימות, כמו כשעורכים צילומי רנטגן וכדומה, מניחים סינר של אופרת, היא חסינה. אז שוב, אנחנו יודעים באיזו קרינה מדובר, אם ברנטגן או לייזר או סוג אחר, כנראה קרינה מסוג אחר, אבל כתוב כאן שהאופרת הייתה חסינה בפני קרינת השמיר. זה ממש ההייטק של תקופת המקרא, הם היו ההייטקיסטים האמיתיים, אלה ששמרו על התולעת הזו. למה דווקא תולעת? אנחנו יודעים שתולעת, אנחנו כל כך נזהרים בתולעים, שאנחנו אוכלים ירקות, אנחנו כל כך נשמרים. אנחנו מדברים פה על אבני החושן, על אבנים כל כך קדושות. תולעת שהיא אמורה, זאת אומרת, זה נראה כאילו, אתה יודע, איזשהו יצור כשר כזה או אחר, אני לא יודע מה. למעשה לא אוכלים את התולעת, אז נכון, אבל עדיין. אין לי את הבעיה. אבל צריך לדעת כלל, אין יצור בעולם שאין לו תכלית בבריאה, כשהמטרה עצמה היא מטרה רוחנית. כלומר, גם יצורים שבעינן נראים מאוד דוחים, וממש אנחנו מפתחים סלידה מהם, אבל אין יצור בעולם שאלוקים יצר אותו לחינם, לכן כל זמן שלא מדובר באכילה, כן. לאכילה יש דין אחר, כי דבר שאדם אוכל, הוא בעצם מתמזג בגופו. והאריזל אומר שבכל מזון שאנחנו אוכלים, הגוף מקבל את החומר שבמזון, והנשמה מקבלת את הרוחניות שבמזון. לכן כשאוכלים דבר שהוא לא כשר, הנשמה נפגמת. אבל כל זמן שלא מדובר באכילה, אלא בפעילויות שונות, אין שום מניעה להשתמש בתולעת. לראייה או לשמיעה וזה, זה לא משהו שקצת מזין גם כן את הנפש? למרות שזה לא מתערבב באמת במחזור אדם, אבל עדיין כשאדם רואה מראה חלילה לא טוב או משהו, הוא מאוד משפיע על נפשו. תלוי איזה. משה רבנו רחב על החמור. לא בגלל שזה חמור, הוא אמר, זה בהמת טמאה, אסור להסתכל ואסור... משתמשים, גם בעלי חיים משתמשים, האיסור אסור לאכול. תודה רבה, כבוד הרב. ולנושא שבוודאי העלה חיוך לרבים מאיתנו, יש מצב שפגענו בקקטוס שנמצא אצלנו בסלון? באמת, בדברי חז"ל, והיום המחקרים מתחילים לגלות גם את העניין הזה, חז"ל מציינים שלצמחים יש סוג של רגשות. עד כדי כך שאמרו, בשעה שחותכים את עץ האילן, הולך קולו מסוף העולם ועד סופו, ואין קולו נשמע. בעבר, משפטים כאלה נחשבו כהזויים לחלוטין. הולך קולו מסוף העולם, כלומר, חז"ל מדברים על סוג של, נקרא לזה גלי קול, שבוקעים ממנו ומקיפים את כל העולם, רק אין לנו
אנטנות כדי לקלוט את ה... אין חיישנים כדי לקלוט את התחושות האלה. יש גם מעשה מעניין, כתוב שכשאמרו לרבי תנחומה, שישנו דקל שלא עושה פירות, וכל מה שעשו, השקיעו בו, זיבלו אותו וטיפחו אותו, ולא נתן פירות. כששאלו את רבי תנחומה, בא ובחן, אמר להם, דקלת מרה, זו דקל נקבה, ויש שם דקל זכר, והיא מתאווה בליבה. אומרת, אתם רואים שם באופק, יש דקל, תביאו ותרכיבו. הביאו והרכיבו ועשתה פירות. אבל אתה מדבר פה על רגשות ממש, זה דומה לרגשות אנושיים? אי אפשר להשוות את זה ממש לרגשות אנושיים, שאם כן היה אסור לנו לאכול קרוב משום צער בעלי חיים. לא מדובר ברגשות, אבל מדובר בסוג של אותות חשמליים, אמנם הוזהרנו שלא להשחית שום דבר לחינם. ביהדות ידוע, גדולי ישראל נעזרו אפילו לא לקטוף עלה, אם אין בו צורך. יש לנו רשות להשתמש בבריאה, אבל לא להשחית את הבריאה. אבל לדבר על רגשות במונחים של צער בעלי חיים, ודאי שלא מדובר ברמה כזו, אלא סוג של אותות חשמליים שהם שייכים לעולם הצומח, כי באמת בספר עץ חיים כותב הארי שגם לדומם יש נפש, גם לצומח יש נפש, כך לחי בוודאי למדבר. רק ההבדל הוא ברמות השונות. ברמות. אז זאת אומרת, אלה שמדברים לצמחים, שרים להם שירים, ובאמת מספרים שזה עוזר להם לצמוח, זה לא כזה הזוי. ישנם מחקרים שמוכיחים שזה כך. אני חושב שכל אישה שחובבת צמחים יכולה להעיד שרגשות, כשהיא מקרינה רגשות של אהבה לצמח מסוים, שאוהבת יותר מצמחים אחרים, הוא מתפתח הרבה יותר טוב. יש אנשים שבאמת מדברים עם צמחים, מה שנראה הזוי לחלוטין, אנחנו לא נעשה את זה אף פעם. אבל אותם שמתנהלים בצורה כזו מדווחים על שינוי. ישנם חממות בעולם שמשמיעים מוזיקה לצמחים, והמגדלים טוענים שהם רואים בחוש שמוזיקה מסוימת מזרזת צמיחה, כשמוזיקה שונה דווקא מדכאת את הצמיחה. אז כנראה שהעולם הרבה יותר מורכב ועמוק ורוחני מכפי שאנחנו מכירים. במהפך הבאנו כמה וכמה מחקרים, ומאז שספר המהפך יצא לאור, הגיעו לידיעתי עוד המון מחקרים מעניינים, עד כמה העניין הזה הולך ותופס תאוצה לחקור את עולם הרגשות והתחושות שבעולם הצמחים. יש עוד משהו שנה, אלמנט אחר נוסף לרגשות, של דומם או של צמח שאנחנו לא מכירים? חז"ל אומרים שגם לדומם יש נפש. אבל לא דיברו במושגים של רגשות. היום ניתן להבין מה זה נפש, שיש בדומם, גם על כך הקדשנו פרק בספר, שבעצם המדע היום הרגילה שהדומם, שאנחנו קוראים לו דומם, כי הוא עומד דום בעצם, מורכב מאטומים, כשכל אטום מורכב מגרעין פנימי שאלקטרונים נעים סביבו במהירות. האלקטרונים האלה הם בעצם סוג של חיות. אילו היינו בעלי עיניים שמגדילות פי מיליארדי מיליארדים, והיינו מסתכלים על הדומם, לא היינו מגדירים אותו כדומם, היינו מגדירים אותו כיצור בעל תנועה, יצור זז. דומם במושגים שלנו. אנחנו אמורים כיהודים להתייחס לדומם, יש הלכה או הוראות כיצד להתייחס גם לדומם בצורה מסוימת? יש פסוק, אבן מקיר תזעק וכפיס מעץ יעננה. זה נראה כמו משל כזה, אבל בתורת הסוד הדברים כפשוטם. אדם שחוטא במקום מסוים, הוא פשוט מטנף את הסביבה. החלק החומרי מושפע לרעה, ואז האבן צועקת, אתה מזיק לי, אני לא באתי בשביל זה, אני אמורה לשרת אותך בדברים טובים. הראשים, כמו במושב ליצים לא תשב, משהו כזה. על אותו רעיון, כן. הכיסא מקבל את ה... נכון, ובאמת... למרות ששם זה, הלכתי על הפשט, כן, לא על ה... זה אמיתי. בתורת הסוד, כשהאדם מדבר דיבורים טובים, הוא משפיע על הסביבה לטובה. מה זה כל העניין של חנוכת הבית שיש ביהדות? תכניסים בית חדש, חנוכת הבית. בעצם מדובר בדיבור, לומדים תורה. אבל הבית כעת עבר סוג של טהרה. מבחינה חומרית אנחנו רואים את אותו בית, אבל בבית רוחני הבית נעשה כעת יותר שמור, יותר מוגן, יותר מואר, דווקא על ידי הדיבור. המעשים שלנו בהחלט משפיעים על הסביבה. חז"ל אומרים שיעקב ועשיו כשהיו ברחם האם, כשהייתה רבקה עוברת ליד בתי עבודה זרה, עשיו היה מפרקס לצאת, וכשהייתה נמצאת בבתי כנסיות או בתי מדרשות, יעקב מפרקס לצאת. והיא לא הבינה, היא חשבה שיש ילד אחד, אז היא שאלה למה זה אנוכי, הוא טוב או לא טוב, מי זה הילד הזה? עד שאמרו לה, שני גויים בבטנך, אבל רואים שהמקום, אם הוא בית עבודה זרה, או קולנוע, או מקומות בעייתיים, מול מקומות של קדושה, כמו ישיבות, בתי כנסת וכדומה, המקום סופג את ההשפעות, ולעוברים יש אפילו תחושה, יש להם הרגש איפה הם נמצאים. אז יש חומרים של... שאסור להשתמש בהם, שאסור לדוגמה להכניס אותם לבית כנסת, יש כזה דבר, חומר שהוא אסור? אדם שלקח דפי נייר רגילים, אבל כתב עליהם דברים אסורים, כמו עבודה זרה, יש למשל ספרי תנ"ך שבסופם מודפסים ספרי נצרות.
על פי ההלכה, לא רק שלא מכניסים לבית כנסת, אלא גם לבית לא צריך לשרוף אותם, כך על פי ההלכה. תודה רבה לרב זמיר כהן על הדברים המורכבים שהצלחת להעביר לנו בפשטות כזו מקסימה. תודה רבה. ואין כמו לסיים תוכנית שכזו בברכה, ולירושלים ירחה ברחמים תשוב. תודה רבה, קהל יקר, ניפגש בתוכניתנו הבאה, ניגון הבריאה.